תהילה, את אוהבת אותי? איזה מין שאלה זו? אתה יודע שכן. אז למה את מסתכל לצדדים כל הזמן? יש מבחן עוד שנייה, אני עצבני, טוב לך? למה בכלל צאת לחברות אם את רוצה לשמור את זה בסוד? לא כל דבר, צריך לספר. למה? אמא שלי, תהרוג אותי! היא לא הרגה אותך כשהייתי עם איתי, כל העולם ידע. איתי זה משהו אחר. למה תהילה? זה בגלל שאני חלש בלימודים וכל זה? את מתביישת בי? מה אתה רוצה ממני, שלומי? שנשדרג את היחסים בינינו. שמה? שנשדרג. שנשכב? זה לא מה שאמרתי. אבל לזה התכוונת, נכון? נכון, שלומי? חשבתי שאתה משהו אחר, שלומי. שאתה לא כמו כולם. שדרוג הוא רוצה. אז שתדע לך, שמעכשיו אני מקפיאה את היחסים בינינו. אתה רוצה שדרוג? אק-פ-א. זה מה שאתה מקבל ממני עד להודעה חדשה. בוקר טוב. תלמידים, אני מזכיר. המבחן יהיה 50 דקות בדיוק. אני מבקש לכתוב את כל התשובות בדף התשובות. נא לדייק ונא לחרטט. בהצלחה לכולם. המורה, שלומי מסתכל עליי. הוא עדיין מסתכל עליי. תפסיק להסתכל עליה. מי עשה לי מי עשה לי מי יגיד לי פה שקט? אני אולי מורה חדש פה, ואני מחנה חלק לא קטן מכם. שאף אחד לא ישתיק אותי. בהצלחה. המורה, שלומי החננה עדיין מסתכל עליי. בהצלחה, אמרתי. What's my lesson?
סליחה. את החברה של דורון? מוטי? קודם אתה. את החברה של מוטי? בערך. אתה אח של דורון? כן. בכלל לא דומים. נכון. אתה יותר יפה ממנו. אני? כן, וגם יותר צנוע ממנו. איך קוראים לך? אני שלומי. אני רונה, נעים להכיר. תיזהר בסיבובים. או, בונז'ור מיסיה. או, בונז'ור שלומי, כמו סבא. מה זה הטלפון, סבא? מה זאת אומרת? בגין צלצל. מי? בגין, חיפש אותך. עוד פעם אתה חולם, סבא? אתה אל תגיד לי חולם. אני מספיק חלמתי בחיים שלי. קח אותך להתקלח, שלא תסריח. אתה גם אל תגיד לי תסריח. אני מספיק הסרחתי בחיים שלי. ובכן, תדע לך שבגין היה אכבר גבר. הגבר היחיד פה בבית. אבל הוא מת, סבא. מתי? מזמן, סבא, מזמן. לא נורא. יבואו אחרים. אתה גם אל תצחק עליי. מספיק צחקו עליי בחיים שלי. בדיוק. הוא מסייר. או, דורון. מה הולך, שלומי? אל תעלב מאח הקטן שלי. נראה לי עוד פעם היה לו מבחן. מה, שום נכשלת? לא הגשתי. אמא שלך תקרא אותך. תדעו לכם שאני ובגין היינו ככה. בחפירות בטורקיה. נו, דיברת עם תהילה? אמרת לה מה שאמרתי לך להגיד לה? הכדורים שרקו מלמעלה. מה היא אמרה? היא הקפיאה את היחסים בינינו. הקפיאה. ואז הוא אמר לי, מיסיה, אל תדאג. אני אחפה עליך, ואתה תחפה עליי. אל תדאג. אם תרצה, היא תחזור על ארבע. מה תחזור על ארבע? מה, היא חתול? כשנגמרו הרימונים, אספתי קרציות בסקית ופיזרתי עליהם. על מה הוא מדבר? הם גירדו וגירדו, כולם גירדו, אפילו יריעה אחת לא יכלו לראות. על מה אתה מדבר, יקרוע? ככה אני הצלתי את בגין. מתי? בחפירות, בטורקיה, שהיפנים נכנסו עם הטנקים. די, סבא, בוא, אני אקח אותך להתקלח. או, בשמחה. מה יהיה עם הגנוב הזה? מי? שלומי או סבא שלי? את האמת? שאני מרחן גם על שלומי. מה, אתה חושב שיעיפו אותו? נראה לך? מי יתעסק עם אמא שלי? טוב, נזוז? צריך לעזור לרונה לפרוק. בחרה לגור ביח לחור זאתי. איך שאני מסיים את הצבא, אני אף מפה. טוב, אתה בא איתנו? דבר איתי. אצלנו בכפר תודה שבלב הרי האטלס היו לוקחים את הילד שהגיע לגיל חמש
היא פה? לא, לא, בוא. מה קרה הפעם? אני לא יודע מה לעשות עם אחותך. אתה חייב לדבר איתה אתה, כי אני כבר משתגע. מה קרה עכשיו? לא רדיו, לא טלוויזיה. אפילו את הטלפון השתיקה לי בגלל הצלצולים. כל הגב שלי תפוס בגלל שאני ישן בסלון. למה אתה ישן בסלון? כי הנחירות שלי מהירות את התאומים. שמעת פעם דבר כזה? רק באינטרנט היא מרשה לי וזה רק עם האחבר, כי המקלדת מרישה לה. לא אמרת שאתה הולך לעבודה? אני הולך, אני הולך, תרגי. תעזור לי עם העגלה. למה את לא נותנת לו לישון איתך? כי אני לא רוצה שיעיר את התאומים. עצרותה, זיוי, הם לא יכולים לישון כל היום. הם צריכים לגדול. רוצה שאני אשמור עליהם עכשיו? לא סומכת עליך? אז שלומי, אני אבקש ממנו, תצאו קצת, תבלו. בשביל מה? אז אולי תלכי לישון קצת? לא יכולה, איך שאני נרדמת הם מתעוררים. שלום. שלום. נו, תיקנת לי את המחשב? לא. למה? שכחתי. למה זה לא חשוב? מה שאני מבקשת ממך? אני מקיזת דם בשביל הבית הזה, אתה לא יכול לעזור לי קצת? אני בצבא, מה את רוצה? אל תרים עליי את הכל, חצוף. זה הבית שלי ואף אחד לא ירים עליי את הכל בבית שלי, הבנת? זה גם הבית שלי. אז תלך לאבא שלך, נבלה, תלך, תסריכו שניכם ביחד בבית שלו. לכי את, מה את חושבת, שמצאת לך פרייה שכל הם יישב פה ויתקן לך דברים? וואי, עוד לא מיציתם את הברוגז הזה? תגידי לה שאני הולך לרונה. מי זאת רונה? חברה של מוטי, סוחרת אצלם ביחידת דיור. תגידי לו שילך ולא אחזור. תגידי לה שאני לא שואל אותה אם לחזור. תגידי לו שהוא הולך ונהיה בדיוק כמו אבא שלו. תגידי לה שתלך תתקעוול. יופי. הוא לקח את הכדורים שלו? כן. וזה? שלומי הכין? כן. ומה את עושה פה, זיוי? עוד פעם רבת עם ססי? מה, אני לא יכולה לבוא סתם לבקר? אני לא הבת שלך, אלה לא הנכדים שלך? אני לא יכולה לשמור עליהם היום, אני ממוטטת. כל היום החלפתי לחולים. לא יכולה לראות יותר טיטולים. תירגעי, לא ביקשתי, ואני גם לא אבקש. וואי! זה בטח אבא שלך, רק הוא יכול לבוא ככה מהחלון. מה אתה עושה פה, אבא? תגידי לה שאני הולך למות. תגידי לו שאם הוא לא מסתלק מפה, אני קוראת למשטרה. תגידי לה שאני מרגיש רע ושהייתי אצל רופא. מצידי שימות עכשיו, אפילו ללוויה שלו. אם הוא ישלח לימוזינה עד פתח הבית, אני לא אגיע. אבל איך אני יכול לשלוח לימוזינה אם אני כבר מת? מה, אין לך לב, רוחמה? מה יש לך, אבא? יש לי סרטן, זיוי, יש לי סרטן. איפה יש לך סרטן? בכל הגוף, הוא זוכל לי מהרגליים לראש. מה אמר הרופא? הוא לא אמר כלום, הוא מרוסיה. אלה מרוסיה לא מבינים כלום. מה, ברוסיה אין סרטן? יש בשפע, זיוי. כולם ברוסיה מתים מסרטן. מה זה אומר? זה אומר שהרוסים לא מבינים שום דבר בסרטן. טוב, אני מתקשרת למשטרה. אבא, כדאי שתלך, היא מתקשרת למשטרה. תעזוב אותך, היא כולה רעש וצלצולים זאתי. תביא לי איזה משהו לאכול, שלומי. מה עם סבא? שאל עליי? לא. למה לא? הוא עוד הצטער על זה שהוא לוקח את הצד של קלטו במקום את הצד של הבן שלו. למה זה מגיע לי? מה כבר עשיתי? אולי בגדת באמא? אל תדברי אליי ככה, אני רגיש. אני לא בגדתי באמא שלך. אז מה עשית? לא עשיתי כלום, זאת אליזה, חברה של אמא, כולה שחור. נכנסה אל המקלחת באמצע שהתרחצתי והיא פיתתה אותי. טוב רוברט, תעוף מפה כבר, תעוף! אני אף, אני אף, מה את דואגת? בוא תלווה אותי, שלומי. אז מה? היה לך מבחן בגיאוגרפיה? מתמטיקה. נו, והצלחת? לא. לא נורא. בסוף יעיפו אותי. לא יעיפו ולא כלום. אמא, אתה עושה להם כזו סצנה. איזה שד היית שהיית קטן. אפילו 4x4 הייתי שואל אותך, היית יודע. רק כשנכנסת לבית ספר התחלת להיות אהבל. היי כבר עם הסיפורים האלה, אבא. רק תגמור את התיכון, שלא תהיה יוצא דופן. תעשה צבא ותעבוד במסעדה. בסוף תהיה לך מסעדה משלך. אתה קולט שלומי, כי אתה לא צריך להיות גאון כדי להיות טבח. תהיה כמו זה מהטלוויזיה, צחי, איך קוראים לו, נו? כן. שלומי. כך. תן לה את זה ממני, שיהיה לכם. ושלומי, תבואו לבקר אותי. אני אוהב אתכם, את כולכם. משהו בלתי נשכח שישיר זיכרון של שמחה מבורך היום יש לך עד לטפת ראשך היום אגרום לך סוף סוף
עשית לי. אם אמא שלי הייתה רואה כמה פחמימות אכלתי השבוע, היא הייתה תולה אותי. אותי ואותך ביחד. סליחה. על מה אתה מתנצל? זה ההוגה הכי טעימה שטעמתי בחיים שלי. כן, אבל אם את מסתבכת עם אמא שלך, אז... אין לה שום דרך לדעת. תגידי, זה נכון שאת גרה פה לבד? יש עליי כבר שמועות? לא, מה פתאום? זה בסדר, אני יודעת שאנשים מדברים. לא אכפת לי. אם הייתי מקשיבה לכל מה שהם אומרים, תקשיב. זה הדבר הכי טוב שעשיתי בחיים שלי. הייתי צריכה את השקט הזה. ואימא שלכי, ככה נתנה לך לעבור? לא שואלת אותה, שתכניס את התסביכים שלה למישהו אחר. עכשיו היא רשמית הפסיקה לשלוט עליי. ומה עם התסביכים של אימא שלך? אני עדיין מושפע מהם. אבל לפחות מודע. מודע חלקית. לפחות מודע למודעות החלקית. בדיוק. תגיד, אתה רוצה קפה עם ההוגה שלך? אני לא שותה קפה. גם אם זה קפה קר, ואני מבטיחה לשים מלא גלידה בפנים. נו, ממה אתה פוחד? טוב, נו, בסדר. למה לא באת אתמול למסיבה? אל תשאל, איזה שדרוגים היו שם. ולמה לצופים אתה כבר לא בא? אין לי זמן. אז איך אתה רוצה להיות חבר שלי בדיוק? מה, אתה הולך? אני חייב לטוס לבית ספר. חבל, דווקא יצא לי טעים. תזכור, אתה חייב לי. מה הוא חייב לך? כלום, בואו לשתות קפה. מי זאת? רונה, חברה של מוטי ושל אח שלי. איזה פוזה יש לה, הכי רוחניקית. שונאת בנות כאלה שחושבות את עצמן. תגידי, תהילה, חשבת כבר אם את מפשירה את ההקפאה? אני חושבת על זה. קודם נראה אם מסלקים אותך. אבל שלא תעז לגלות, שלומי. אחרת ההקפאה תמשיך לנצח נצחים, הבנת? שלומי. שתדעו, שאם אתם רוצים לסלק אותו, אני מוכנה לעזור לו לשפר את הציונים. תירגעו, אנחנו לא הולכים לסלק אף אחד. מה קרה? מה הוא עשה? את יכולה לחזור לשיעור ולתת לנו לדבר? טוב. תודה. חיפשתי אותך אתמול. ישרתי הביתה ודיברתי עם סבא. הוא אמר לי שאבא לא נמצא. אבא שלי לא גר בבית. אבא שלך לא גר בבית ואבא שלו כן. כן. טוב, בוא נעלה. שלומי ברדיין, יש לך מושג למה הזמנתי אותך לכאן? אתה רוצה להעיף אותי? למה אתה חושב? אמרו שבגלל שאתה מנהל חדש, אז אתה הולך להעיף מכאן את כל הבררה. יש לי סיבה להעיף אותך? הנכשלים שלי. אתה יכול להגיד לי מה זה? נשבע לך, אני לא העתקתי. אני יודע שלא העתקת. אם היית מעתיק, היית מגיש את זה למורה שלך, והוא אומר שלא הגשת, נכון? אז תרגע, ובכלל, תרגע, אף אחד לא הולך להרוג אותך, שלומי. אמא שלי תהרוג אותי. למה? אם תעיפו אותי. אף אחד לא הולך להעיף אותך, שלומי. יהיה רגוע. אז מה זה הנייר הזה? סתם, טיוטה. ולמה לא כתבת את הדרך לתשובות? לא ידעתי. אבל הכל נכון, שלומי. כל התשובות נכונות. למה לא כתבת? אמיר, לאט לאט. תשמע, שלומי, אני מוכן שנעשה מבחן חוזר. אמיר ייתן לך שאלה ואתה תענה עליה, בסדר? מה, עכשיו? למה לא? אני לא אצליח. למה? לוקח לי זמן לכתוב את הדרך, אני גם בכלל לא יודע את הדרך. בלי הדרך, רק הפתרון וחלס. אבל אתם תמיד מבקשים את הדרך. הפעם נוותר על הדרך, נכון אמיר? בלי הדרך? בלי הדרך. ה-X זה 1.5 וה-Y זה 5, זה נכון? יפה מאוד, שלומי. זו הייתה שאלה קלה. תשמע, שלומי,
אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות, אבל אני צריך שתענה לי עליהם מיד, בסדר? כמה זה 37 כפול 83? 3,071. כמה זה 1,466 כפול 724? 1,061,384. לחלק ל-4? 256,384. איך אתה עושה את זה, שלומי? אז אתם לא מעיפים אותי? תראה, אני צריך עוד לראות כמה דברים. תבוא אליי בסוף הלימודים. אני לא יכול. אמא שלי חוזרת מאוחר מהבית חולים, אני צריך לטפל בסבא שלי ולבשל. אז תבוא אליי מחר על הבוקר. נו, אני לא יכול, יש לי תנ"ך עם צביה, היא תרשום לי חיסור. אני אדבר עם צביה, שלומי. יהיה בסדר. מה זה שלומי? מעיפים אותך? לא. אז למה היית אצל המנהל? תקשיב, אתה רוצה שאני אעלה אליו, אני אעלה אליו. שלומי, אני אעלה אליו, אני עכשיו הופך את כל הבית ספר הזה, ואני... אבא! מה תעשה לו? לא חשוב. כבר דיברת עם אמא? על מה? עליי. אתה יודע שהיא התחילה לצאת לבליינד דייטים? היא מקבלת שוקולדים ופרחים... אבא, אתה עוקב אחריה? אני אוהב אותה, שלומי! אני אוהב אותה! אתה חייב לעזור לי, בסדר? בסדר, שלומי? נו, אתה יודע שאני גם אוהב אותך, אבל איך אני יכול לעזור לך אם אני לא בבית? איך? אז מה? אתה יותר דפוק ממה שחשבתי. מה? למה אתה אומר את זה? מה הסבירות שהיא תגיד כן? לא יודע, צריך לנסות, לא? על כמה מתערבים שאתה חוזר לפה בלי כלום? אני לא מתערב על זה. 100 שקל? לא. זה עושה מזל רע. מה עושה מזל רע? איבדתם את הכל? אני פשוט חשבתי ש... התערבתם עליי. לא, מה פתאום? מה נראה לך? זה נראה לך הגיוני? חשבתי שיש בינינו קצת יותר, אבל עזוב. כנראה שאי אפשר לסמוך על אף אחד. אבל רונה, אני רציתי להגיד לך משהו, את מוכנה... עוף לי מהעיניים. מה? לא, בא לי כרגע לדבר איתך. אבל רונה, לא עשיתי כלום. עוף לי מהעיניים. אבל זה דורון, זה לא אני. תעשה לי טובה. אתה ודורון חברים מגיל אפס. וככה אתה מוכר אותו? ובשביל מה? בסדר, אז זה לא דורון, זה אני. אני רציתי להגיד לך משהו, את מוכנה רגע להקשיב? עכשיו לא. ואחר כך? אחר כך אולי. אני לא מבטיחה כלום. אז אני אחזור אחר כך, טוב? אמרתי אולי. וסלחת לי? קרצייה. דורון לוקח כסף משלומי בלי לבקש רשות. אז מה? הוא יחזיר. הוא אף פעם לא מחזיר. אני מחזיר. והוא לוקח גם מאבא שלו. נו, אז הכל בסדר. מה אתה רוצה? שתדאגי גם קצת לשלומי. לא רק דורון הבן שלך. אל תתערב, תעשה לי טובה. את מפלה ביניהם, רוחמה. מספיק בלבט את הראש עם הכליות שלו. 5 שנים שהוא בריא. זהו, נגמרו התירוצים. אדון ברדיין, יש לי 2 משמרות היום. אל תעלה לי על העצבים, אני מזהירה אותך. ומה תעשי לי? תסלקי אותי מהבית כמו שסילקת את דורון? אמנם את הבת שלי, הקלה שלי, אבל אני אוהב אותך כאילו היית הבת שלי. אבל לכל גבול יש גם גבול. מה? לכל גבול יש גם גבול. ומה זה אומר הדבר הזה? שלכל גבול יש גם גבול. די! אל תצעקי עליי. מספיק צעקו עליי בחיים שלי. מה קרה, אמא? אני עצבנית. כל הבית עליי. חוץ ממך, שלומי, אף אחד לא עוזר לי פה. נו, אז תחזירי את אבא. אתה כזה תמים, שלומי, מה יהיה איתך? הוא אוהב אותך. ממש. הוא גם אוהב אותך וגם את מפחד נראה. רוצה שוקולד? מאיפה זה? מישהו נתן לי. למה את עושה את זה, אמא? למה את יוצאת לפגישות? אני נמאס לי, שלומי, נמאס לי! אתה חושב שאני אובססיבית? מה? לדבר ככה לסבא. לרדוף אחרי דורון שיקח את התרופות שלו למרות שהוא כבר בריא. לצעוק על זיווי במקום לעזור להם התאומים. אפילו מוטי החמוד הזה בא אליי אתמול. אני הולך להתחתן עם רונה. ואני, במקום לתת לו נשיקה, פתחתי עליו את הפה. למה אני מתערבת? מה אני צריכה את זה בכלל? מוטי הולך להתחתן עם רונה? במקום לתת לו נשיקה. אפילו איתך, שלומי.
כל הקשיים שלך בלימודים, אולי אני מזיקה לך בכלל. לא מזיקה לי. אני רואה שאין לך חברים בכלל. יש לי, פשוט אין לי זמן. שלומי, הכל אני יודעת עליך, הכל. את לא. לשדרג, אז אני מוכנה. מה, פה? בבית ספר? מה פתאום? בוא נברח. לאן? אליי. ההורים שלי חוזרים רק מחר. יהיה לנו את כל הבית. נוכל לשדרג כמה שרק נרצה. אני יודעת שעדיין לא עשית את זה. אבל אל תדאג, לי יש ניסיון. אז מה אתה אומר? זה לא אמור להיות ככה. למה שלומי, אתה לא רוצה? אני מת לעשות את זה כבר. אז מה? אני לא בטוח שאני אוהב אותך. אני לא בטוח שאת אוהבת אותי. אני מתה עליך, שלומי. אבל מה יהיה מחר? תדברי איתי בכלל, שתשמרי אותי בהקפאה שלך?
תשאלי אותי מה קורה כשאני בדיכאון? מה את יודעת עליי בכלל? אני יודעת שאתה פחדן! נו, תהילה! תהילה! מה זה, שלומי? אפילו בונג'ור לא אמרת היום. בונג'ור, מיסיה. אוי, עוד בונג'ור אחד כזה, ועבדנו. תגיד, מי הבחורה ששברה לך את הלב, אה? ובכן, תדע לך, בחורה זה כמו אוטובוס. אם איחרת, יבוא אחר. בחורה זה כמו ראי, שלומי. אתה רואה דמות בחיים שלך, וגם את הפצעים. חשבתי שבחורה זה כמו אוטובוס. כמו אוטובוס, כמו ראי, זה כמו חבל תלייה. מה אתה מסתכל שם כל הזמן, סבא? על השמיים. מה יהיה איתך, סבאלה? נו, מה יהיה? אם אני אלך. לאן? למשל... ללמוד. ללמוד זה טוב, אני בעד. אבל מה יהיה איתך? מי יטפל בך? תגיד, מה אכפת לך? מה אתה מתערב בכל דבר? אתה חושב שאם רק תעצום את העיניים שלך, השמיים ייפלו? ובכן, יש לי חדשות בשבילך. הם לא ייפלו. ואתה לך, תעלה לאוטובוס שלך, תמצא את הראי שלך, ותפסיק לדאוג לי. מספיק דאגו לי בחיים שלי. מה זה התיק הזה, זיווי? עזבתי את הבית, אני לא חוזרת לשם בחיים. מה קרה? ססי שוב העיר לך את הילדים. אל תצחק עליי, דורון. נו, אז מה קרה? אני מתביישת להגיד. אף אחד לא שומע, בואי. כל הלילה הוא יושב על האינטרנט. נו. מה נראה לך שהוא עושה? כותב פוסטים לקלינטון? לא, הוא מסתכל על תמונות. נו. של בחורות. ערומות. בסדר, מה את רוצה? רוצה שיתנצל, שיתחנף ושיבטיח. ושיחזור על ארבע. בדיוק. טוב, אבל את לא מתנחלת לי בחדר, אני חוזר יומיות. בסדר, נשען בסלון. אם את רוצה, תשתלטו על החדר של שלומי. אמרתי לך שנשען בסלון, נודניק. אני מזכיר לך שקבעת עם שלומי. הוא מגיע עוד 5 דקות. אל תדאג, אני זוכר. אתה יודע שעשו לו כבר פעם אבחון. מה? איפה אתה רואה את זה? זה הכל, בתיק האישי. יש שם מכתב מפרופסור אלדר בחיפה. שאתה רוצה להגיד לי שכולם בבית ובבית ספר, כולם יודעים מזה? לא, הם לא באו לפגישה, הם פשוט לא עשו כלום. והאבחון הזה הוא בתוקף? יש מה לעשות איתו? לא, אתה יודע איך זה. מה שהיה בחטיבה כבר לא תקף לתיכון. אחרי זה דיברתי עם המחנכת הקודמת שלו, הם... מי זאת? טלי. בדיוק. היא לא התלהבה ממנו בלשון המעטה. אם היו לה הברקות, אז היא חשבה שהוא העתיק. עד עכשיו... כל התעודה שלו שליליים. אני פשוט לא מבין, איך לא עשו עם זה כלום עד עכשיו? לא מדבר על אבחונים. לפחות למצוא לו מסגרת אחרת שתתאים לו יותר. אז זהו, אתה יודע מה היא אמרה לי? נו? שהוא פשוט לא הפריע. אז לא עשו כלום כי הוא לא הפריע. בדיוק. לא הפריע. בדיוק. לא יאמן. איך מתקדמים מכאן? אני מצא לשלוח אותו שוב לאבחון. איפה עושים דברים כאלה? יש הרבה מקומות שמתמחים בזה. אבל אני הכי מציע לשלוח אותו שוב לפרופסור אלדר בחיפה. הוא מומחה למקרים כאלה. לא, הם לא יעשו את זה בשבילו. למה? תשמע, הייתי שם בביקור בית. זה לא משפחה שתיקח את הבן שלה עד לחיפה. טוב, תשמע, אני כמובן צריך לדבר איתו. אבל תסביר לי, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שילד כזה גאון מגיע לגיל 16 וכל העולם בטוח שהוא חצי מפגר? שלומי, בוא, חמוד. היי, שלומי, בוא תשב. אתה עושה לי עוד מבחן? לא, בוא נדבר קצת קודם. אתה מוכן? כן. תשב. אתה רוצה לספר לי משהו על עצמך? דברים שאתה אוהב? למשל, איזה ספרים יש בבית שקראת? אין הרבה. תנ"ך למשל. מה למשל אתה אוהב שם? הכל. את דוד אתה אוהב? לא, אותו לא. למה? יש לי הרגשה שהם כל הזמן מנסים להסתיר את מי שהוא היה באמת. מה הם מסתירים? שהוא היה בן אדם חרה, סליחה. על מה סליחה?
שאמרתי חרה. זה בסדר, תרגיש בנוח להגיד חרה כמה שאתה רוצה. אתה ממש נכנס לזה, אה? כן. כאילו כל הדמויות קמות לחיים מסתובבות לי בתוך הראש. כמו מי למשל? כיפה אדומה, זאב, יוונים, רומאים, ג'ינג'יס חאן, כאלה אתה יודע. שייקספיר אתה אוהב? ברור. מה זה? רומאו ויוליה? כמה לילות לא יכול לישון משהו חונק לי בגרון חשבתי המון חשבתי המון עכשיו יוצא לחלון לראות את האור הראשון זה כבר כמה ימים הולך ומחשיב האם זה לתמיד האם זה בלתי יפיר חשבתי המון חשבתי המון עכשיו יוצא לחלון לראות את האור הראשון חושב. אני מתלבט. מה? מתלבט מה להכין היום, ארוחת צהריים. ציצות דג או לזניה עם גבינה אולי. מה, זה באמת מרגיע אותך כל הבישולים האלה? לא, אבל זה מרגיע את מי שאוכל. טוב, תשמע, אני כמובן צריך לדבר עם ההורים שלך. אבל אני מציע שנחכה עם זה קצת. אני רוצה לשלוח אותך לפרופסור אלדר בחיפה, כדי לקבל תמונה מלאה יותר. תמונה של מה? תראה, שלומי, אתה ילד מאוד מיוחד. אני לא יודע אם אתה עובד על כל העולם עם המוח הזה שלך, או שבאמת מישהו יורדים לך אותו. אבל אני מציע שנעשה עם זה משהו. מה זה החיפה הזה? זאת פנימיה? לא, זה בית. לא יותר מעשרה ילדים. וכמה זה עולה? תעזוב את הכסף. זו בעיה של ההורים שלך, לא שלך. אבל אין להם כסף. אז תעשה את המבחנים קודם, ואז נטפל בכל השאר. בסדר? ומה עם סבא שלי? מי יטפל בסבא שלי? שלומי, תפסיק לחיות חיים של אחרים. תחיה את החיים שלך, תניח להם קצת. תסתלק מכאן! אבל... שום אבל ושום חבל, אתה יכול לשכוח ממנה. מה אני יכול לעשות? מה יש כבר באינטרנט? או חדשות משעממות, או זהו. למה מישהו הכריח אותך להיות במחשב? ולמה כשהיא הולכת היא לוקחת את אביר ואדיר? לפחות שתשאיר לי אחד מהם. בכל זאת אני אבא, לא? אז את מי אתה רוצה? את אביר או את אדיר? מה זה משנה? בכל מקרה, אני לא מזהה מזה מי. מה הוא אמר? זה לא מעניין מה הוא אמר. תשכחי מהכלב הזה, זיווי, סתם בוגד. זיווי, אם את לא יוצאת, אני מתאבד, צורב את עצמי. מה הוא אמר? אני מחזיר את הלפטופ לעבודה. ואז, במקום לעבוד, הוא ימשיך לעשות את מה שהוא עושה. תשכחי ממנו, זיווי. זיווי, את האהובה שלי. אני אמות אם לא תחזירי אליי. אמות. ססי, איך יכולת לעשות לי את זה? מה כבר עשיתי, זיווי? זיווי, נשארת פה. זיווי! אולי תשאלי אותה מה היא רוצה לעשות? מה באת לי לפה גם כן אתה עכשיו? זה החיים שלה. שתחליט בעצמה.
את רוצה לחזור אליו? כן. זה מה שאת רוצה? כן. אני לא רוצה לראות את הפרצוף שלך יותר בחיים שלי, ואל תבואי לבכות לי יותר. אפילו בלוויה שלי אני לא רוצה לראות אותך. לזוז על הגיש שמתפטר בין הכל לצפת בטבריה על המזח יורד עד לאלת נפלט, נמלט מבקש עיר מקלט נפלט, נמלט מבקש עיר מקלט לשם אני אגיע בכוחותיי האחרונים ואת חכי בפתח והדליקי את האור בן אדם חוזר אלייך מן הכפור קחי אותי אל המזבח לפני שאשבר ועד שהאמת תצא אני בחסדתך כי את כן את נהדר, שלומי, באמת. פרופסור אלדר התרשם מאוד. הוא אמר שזה מה שיכול להתאים לך. ו... זה מכתב מהמנהל. פגישה עם ההורים שלך. הם לא יסכימו. אין דבר כזה לא יסכימו, שלומי. שאלה היחידה היא אם אתה מסכים. אני לא יודע. מה יש, שלומי? מה יושב עליך? מה עם סבא שלי? מי יטפל בו? תעזוב את זה, שלומי. אני בטוח שאמא שלך תמצא פתרון. תחשוב על זה, אה? איפה היית? כל הבית עומד וסבא שלך מתגרד כאילו יש לו צרעת. היא חושבת שיש לי קינים. אני יש לי קינים. לה יש קינים. בושה. הוא נסע עם המחנך שלו. מה אתה אומר? לאן בדיוק נסעת איתו? לאבחון. איזה אבחון בראש שלך? לאן אתה הולך? שטוף לסבא, אתה צרעת. אני לא הולכת לשום פגישה עם שום מנהל. למה לא? אם הם רוצים להעיף אותך, שישלחו לי צרת החינוך לפה. הוא לא רוצה להעיף אותי. אז עוד פעם מדיסלק משלקלק, שלא תבלבל את הכוח. אתם הולכים. למה? כי אני אומר לכם ללכת. שלומי, אל תרים עליי את הכל. הוא כן ירים עלייך את הכל. גם אתה אל תרים עליי גם את אני הכל. וגם שלומי נרים עלייך את הכל. כולם ירימו עלייך את הכל. ראש הממשלה, נשיא המדינה, אפילו מלכת אנגליה תרים עלייך את הכל. את רק תפתחי את האוזניים ותקשיבי. אתם ידעתם על האבחון שעשו לי? איזה אבחון? מתי? לפני 3 שנים. מה שטלי שלחה אותך אז? שלחו לכם מכתב על פגישה עם פרופסור. אני יודע ששלחו לכם, למה לא הלכתם? כי הייתי עסוקה בלזרוק את אבא שלך, המנובל הזה. הייתי עסוקה בלגבור את עצמי מהבושות שהוא עשה לי. זה לא העניין, שלומי. מה כבר היום מחדשים לנו? עוד פעם, דיסלקטי, שמסלקטי. אנחנו לא צריכים שיגידו לנו מי זה הבן שלנו ולמה הוא מסוגל. כל אחד והגורל שלו, למה לעשות מזה עניין? טוב, רוברט, אתה יכול ללכת. איך הגענו לזה בכלל?
איסי שלומי, תסתלק מפה. מה סבא? קח את הכסף ששמרתי לך ותסתלק מפה. איזה כסף? על כל ארוחה שעשית לי, שמרתי 20 שקל. על כל מקלחת עוד 20, ועל חפיפה 10. סבא, אתה חולם. הכסף בתוך הספר שאתה מקריא לי כל ערב. קח אותו ותסתלק, ואל תדאג לי, שלומי. גם אני הולך בקרוב. סבא, די! תצטרף לפרטיזנים, תעלו אל הערים, ותיפגשו בטוקיו. מהר, קשור. לפני שיהיה מאוחר. אתה חייב לעזוב, שלומי. סבא. יש לי סיכוי להינצל, אני יודע. אני אוכל להתעורר להתפקר. אני אוכל עוד לדבר באהבה על עצמי ועל העיר ועל אישה. כבר עכשיו אני פחות כואב, גל שקט של רגש מבק. אמא שלי צודקת. במה בדיוק אמא שלך צודקת? את בוגדת. במי? בכולם. אתה מוכן להסביר לי על מה אתה מדבר? צד אחד בוגדת במוטי וזה שאת משדרגת עם דורון. ומצד שני את בוגדת בדורון וזה שאת משדרגת עם מוטי, שהוא החבר הכי טוב שלו מכיתה א'. מה? אני לא מבינה כלום. אז וי. מה זה משדרגת עם דורון? הוא כתב ביומן שלו. אתם משדרגים. משדרגים? אה. איזה שטויות. ממש ממש לא. ומוטי רוצה להתחתן איתך. כך הוא אמר לאמא שלי. להתחתן איתי? למה? כי הוא אוהב אותך. חברה שלו, לא? כן. כמו שאני חברה של דורון. כמו שאני חברה שלך. יש לי הרבה חברים. אתם לא זוג? נראה לך? רגע, חשבת ש... ובגלל זה אתה לא מדבר איתי? שלומי, אתה בסדר? Thank you.
שלומי קרא לי ביומן. זה בגלל שהוא דיסלקט. אבל הוא גאון. דיסלקטיש, מסלקטי, מה זה משנה? טוב, תחזור אליי, אלרבה. קראת לדורון את היומן, זה לא מתאים לך, שלומי. רק שתדעו שרונה... תעשה מה שטוב לך, שלומי. צא מהמשבצות שלהם. אנחנו לא צריכים שתגידו לנו מי זה הבן שלנו ולמה הוא מסוגל. אבל הוא גאון. כל אחד והגורל שלו. קח את הכסף ששמרתי לך ותסתלק מפה. אל תדאג, שלומי, אף אחד לא יפוך. עד משרד החינוך אני אגיע. תעשה אקסטרני, המקום הזה עושה לך רע. תעשה אקסטרני, תלך לעבוד. אבל הוא גאון. למה אתה לא מדבר איתי? ואל תדאג לי, שלומי. גם אני הולך בקרוב. סבא. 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 שלומי, אתה בסדר? אני מצטער שחשדתי בך ככה. אתה לא אשם שאח שלך כותב על ההמצאות ביומן שלו. ואימא שלך, טוב, משום מה היא לא סובלת אותי. היא אוהבת את דורון יותר מדי. גם אותך היא מאוד אוהבת. לא, היא לא. בטח שכן. היא לא אמרה לי. יש אנשים שלא אומרים. ודורון היא אומרת. אז מה? אז את דורון היא אוהבת. גם אותך, שלומי. אתה מאוד מיוחד. אתה צריך קצת יותר להאמין בעצמך. קצת יותר להעיז. אוי, הקטע על עצמך? אני אביא לך חולצה אחרת. כך. כך? סידרת פה יפה. תודה. אני עוזבת עוד מעט. מה? לאן? לחיפה. מצאתי דירה ועבודה ואני מתחילה ללמוד. סוף סוף לעשות את מה שאני רוצה. מה ההורים שלך עשו לך? אפשר לא לדבר על ההורים שלי? את כבר סלחת להם? על מה? על מה שהם עשו לך. שבגללו עזבת את הבית. זה לא לעכשיו. לא בא לי להיכנס לזה. זה גם לא משהו שהם פשוט חנקו אותי. לא נתנו לי לחיות. אתה רוצה להצטרף אליי? מה? אני מחפשת שותף. וגם לא יזיק לך קצת להתרחק מההורים שלך ומהאחים שלך. שמת הפוך את החולצה. רוצה להיכנס? מתוכי
הזדמנות. אנחנו פה בשביל הילד. בוקר טוב, גם לך, רוחמה, אז מה הסיפור? רוצים להעיף אותו? את כל הבית ספר אני... מה תעשה? תשרוף אותו. בוקר טוב. עצבו, עצבו. ביקשתי מכם לבוא, כדי לדבר על שלומי כמובן. אני והבן שלכם בילינו הרבה בזמן האחרון. וזה שהוא מקסים, אני לא צריך לספר לכם. אבל מעבר לזה, תראו, לשלומי יש יכולות מיוחדות, שלא גילינו עד היום את הספר. אמרת משהו? תמשיך. הרעיון הוא לתת לשלומי את מה שמתאים ליכולות האלה שלו. ויש איזשהו מקום בחיפה. איפה? זה מקום בחיפה. פנימיה. זה לא פנימיה. תגיד לי, אתה באת לעבוד עלינו? רוצים להעיף אותו, אז המצאתם סיפור? תשכח מזה. אתה לא מכיר אותי. עד שר החינוך אני אגיע. הבן שלי יקבל רק את מה שמגיע לו, אתה שומע? עזובתי, דורון. תענה לי, אתה נגעת לי ביומן. לפי הכתב המפגר זה אתה. שאתה הזליקו לי מפגר עוד פעם אחת, חלכת פנטזיונר, סוטה. אני פנטזיונר. כן, יושב וכותב את כל ההזיות האלה. מה, אתה אחר כך גם יושב ו... נו. פשוט מקנה בי, אה? ומה יש לקנה? בפנטזיות שלך? שום פנטזיות. אתה גם קנאי וגם... תתבייש. בוגד בחבר הכי טוב שלך, תתבייש. על מה הוא מדבר? אתה בגעת במוטי? אמא, תעזבי, נו, זה הכל בדמיון שלו. תענה לי, אתה בגעת במוטי עם ארונה הזאת? אמא, תעזבי, זה בדמיון שלו. שום דמיון. וזה למרות שאני עזרתי אותך ממנה? מה את מתערבת? מה זה עניינך? אצלי בבית אני לא מחזיקה בוגדים. אם ככה את רוצה, אז ככה זה... עזבתי אותו, אני לא חוזרת אליו בחיים. מה קרה הפעם? פרסם תמונה שלנו. איפה? באינטרנט. למה? כדי שלא יהיה לי תמונות שהוא מסתכל על בחורות אחרות, אז עכשיו יש תמונה רק שלי והוא מסתכל רק עליי. ואיפה אדיר ואדיר? בחוץ, ביחד איתו. תכניס אותה פנימה. אם הוא רוצה אותם שתצא בעצמה, הם נשארים איתי. תעזוב דורון, אני אדבר עם אמא, נו. כל בגללך חטטן. לא צריך שדבר איתה ותגיד לזיווי הדאבה הזאת שהתפנה לחדר. לך תביא את התאומים. אמא, תדברי עם דורון, הוא עוזב. עכשיו אני רוצה לדעת, את יוצאת לבליינד דייטים? כן. זיוי, תעזבי, יש להם גם אבא. הם בוכים, את לא שומעת? זיוי, תחזרי לפה. זיוי, אני מדברת אלייך. זיוי! נו, די! מה את רוצה? פעם אחת תגידי מה את רוצה. למה את כזאת? למה הכל בכוח? למה? אתה בול כמו אבא שלך. אוקיי, אז אני כמוהו. בן אדם עושה פעם אחת טעות וכל העולם נגדך? סתם נהנית להיות תומללה. כולם סביבך מתים מפחד שלא תתחרפני להם. אז תלך! אני באמת הולך. שלומי, לאן אתה הולך? לבית ספר בחיפה, למפגרים. אחר כך אני אתחתן ביולי 10 ילדים, ולכולם אני אכניס לראש מהיום הראשון שהם נולדו, שהם מושלמים ושאני אוהב אותם אפילו אם הם לא. סבא, אני עוזב. אני רק אדע מה קורה איתי ואני אבוא לקחת אותך, שתהיה איתי. אתה תסתדר בלעדיי, נכון? סבא? Bonjour. Nine, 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 nine,
רוחמה, מתי תסלחי לי? למה אנחנו ככה? למה שלא נרגע? רוחמה, אני יודע שאת אוהבת אותי, רק שאת מתה מפחד להודות בזה, פוחדת שזה יזיק לך או משהו. אבל האהבה, רוחמה, זה לא עונש ולא פרס. או שאין, או שיש. נהיית לי פסיכולוג? לא. נהיית לי משורר? תסתום קצת. למה עשית לי את זה, רוברט? כי אני חמור, דביל, מטומטם, טיפש, סתום, זה למה. זה לא יפה, לא יפה לצחוק. אבא שלך נפטר. אפילו ממנו לא נפרדתי כמו שצריך. ומה יהיה עם שלומי? היה כל כך קשור אליו. את יודעת, לפעמים אני חושב, עם כל מה שעברנו עם דורון, המזל שלנו ששלומי כזה. שאפשר לסמוך עליו, שלא צריך לרוץ אחריו אחרי כל שטות. נכון. איזה בן אדם משגע הוא יהיה. כמו אבא שלו. דווקא לא, לא יזיק לו ללמוד ממך קצת. אבל רק קצת. מה למשל? שיעיז, שישתחרר, שיראה איזה ילד מיוחד לו. אני חושב שאנחנו צריכים לחזור אל המנהל. אולי הוא צודק וכן צריך לעשות משהו. יאללה, בואי נלך לישון. אבל אתה ישן בסלון, רוברט. אין בעיה. אתה באבל. היי, שלומי. זה בשבילך. מה? אני עובר לחיפה. עם אהובתי. בהצלחה. שלומי בסוף עבר לחיפה. אל תבחר, אתה לא לבד. אל תבחר, אתה לא לבד. הייתה זאת קירה קטנה, זעזוע פתאומי ומהיר. נכון, איבדת שליטה לרגע, לא היית מספיק זהיר. ועכשיו פעמוני הזרה מצלצלים בראשך.